כל האלף בית. א', ב', ג', ד', ה', ו', ז', ח', ט', י', כ', ל', מ', נ', ס', ע', פ', ש', ק', ש', ת'. ואיזה אות מתחילה עידו? עין. ואריה? באלף. ובית? בית. וחסידה? חטא. מה אתה יודע? איזה עוד אותיות? פי. פי? מה מתחיל בפי? גינה. לא, זה ג'. אולי פטיש, פום פום פום. אולי... מה מתחיל בד', אתה יודע? כן. מה? אני יודע. קוראים לזה... מה, איך קוראים לזה בד'? דגדוגית. את מי אתה הכי אוהב? אתה בא. יפה מאוד. אם לא, מי מגיע? לשנתה. אבל הנה שחפשנו לשותה.